עד היום, זמן רב לאחר פרישתו, הוא נחשב לסנטר הישראלי הטוב בתולדות המדינה. שיחק עוד בזמנים שהמגרשים היו פתוחים, המשטח עשוי מרצפות והשחקנים נעלו נעלי בד. הישראלי הראשון שהופיע בנבחרת אירופה, 89 הופעות בנבחרת ישראל, ענק צנוע ונחבא אל הכלים, קבלו את תנחום כהן מינץ! הספורטאי המצטיין לשנת 1961, תנחום כהן מינץ. קליעת סלים מעולם לא נראתה לי כמטרה, אומר האיש שקלה יותר מ-1,000 נקודות ב-89 הופעותיו בנבחרת ישראל. ואומנם, כוכבה של מכבי תל אביב והנבחרת נותר צנוע באופיו ובמשחקו הקבוצתי, גם לאחר שהתמודד בהצלחה עם טובי השחקנים באירופה. אלוף הנוער בטניס, שבתחילת הסבתו המקצועית סבל מסרבול וחוסר גמישות, השתתף 4 פעמים באליפויות אירופה, הצעיד את הנבחרת למדליות זהב וכסף במשחקי אסיה ואת מכבי תל אביב להישגים ניכרים בגביע אירופה. אך גולת הכותרת הייתה ב-1964, כשלצידו של קוראץ' הגדול כיכב טני בנבחרת אירופה מול ריאל מדריד. בעת פרישתו גמלה לו נבחרת אירופה על משחקו המצוין במדריד במשחק חגיגי לכבודו, הישג ששום ישראלי לא זכה לו זולתו. תנחום כהן מינץ. אני רוצה להזכיר פה את יהושע רוזן, שהיה מאמן שלי במשך למעשה כל הקריירה שלי, ואני מקווה שניפגש פה בעוד 5-10 שנים ונראה הרבה יותר שחקנים חדשים שנכנסו למעגל. את טני, מי שלא יודע, הכרתי עוד ששיחק טניס, ומשם יהושע רוזין המנוח לקח אותו, שהוריו המנוחים ואבי המנוח ואמי, שתיבדל לחיים ארוכים, היו משחקים ביחד טניס צמוד למגרש הכדורסל הישן במכבי, ולאחר יהושע רלף היה המאמן של טני. תזכו כולכם לשנים טובות רבות, ומי ייתן ונפגש כאן באירועים נוספים ומשמחים. וכל אלה שיש להם רצון וכוח, בואו במקום להעביר ביקורת, בואו נרתם כולנו לטובת הכדורסל הישראלי, כי יש המון מה לתת. תודה.